ילד שהוא פרא אדם, מכירים את המושג הזה? כמה פעמים אנחנו רואים ילד שאנחנו מדביקים עליו את התווית שהוא פרא אדם. מתנהג לא יפה, מדבר לא יפה, עושה דברים לא טובים, משפיל את ההורים שלו, משפיל את הרבנים שלו, משפיל את המורים שלו. מה הוא לא עושה? וישר מדביקים לו את השם פרא אדם. הרי האמת, אם אנחנו מסתכלים, זה נראה מה שהכי מתאים לו עם ההתנהגות שלו. אבל אם ניקח רגע את האמת, מה הסיבה שהוא מתנהג ככה? למה הוא מתנהג? למה הוא עושה את זה? מהסיבה מאוד פשוטה. משהו בנפש שלו גמור, הוא הרוס לגמרי, אז הוא בועט בכל דבר, מתנהג בצורה הכי גרועה שיכולה להיות. איך אנחנו אומרים, מושך תשומת לב בצורה שלילית ביותר, וזה נכון, לא מצדיקים את ההתנהגות שלו, זה לא מצדיק, הוא חייב גבולות הילד. אבל אם ניקח את המילה פרא אדם, ורגע נפרק אותה, קודם כל נזכור שהוא אדם. אבל הפרא הזה, מה זה הפראות הזו שנכנסה בו? המילה פרא זה אותו שורש של רפא, של רפואה. הנפש שלו מחפשת רפואה, היא מחפשת מישהו שיעזור לה. הרוח שלו היא לא טובה. המילה פרא אדם עולה בגמטריה ויצא הרוח. הרוח שלו יצאה, הוא זקוק למישהו שיחזיר לו את הרוח, שיחזיר לו את התקווה, את האמונה, את המוטיבציה. אז הוא עושה כל מה שאפשר כדי שמישהו יראה אותו, שמישהו יתייחס אליו, אז הוא מתנהג בפראות. זה לא מצדיק. אבל אדם חכם רואה את זה וחייב לקחת אותו תחת חסותו, להחזיר בו את המוטיבציה, להחזיר בו את האמונה, לאהוב אותו, לעטוף אותו. ילד שהוא פרא אדם הוא לא נולד פרא אדם, מישהו הפך אותו להיות פרא אדם. זה יכול להיות מורה לא טוב, זה יכול להיות הורה שלא ידע להיות הורה, הוא לא עשה את זה בכוונה, אבל הוא לא ידע להיות הורה לאותו נשמה שזקוקה למה שזקוקה. ואם אנחנו גם רואים את האמת, איך אנחנו יודעים שזה קורה? המילה פרא אדם עולה גם בגימטריה, כולם אחוז אחרת. אותם אלה שהפכו אותו לפרא אדם היו אחוזים בחרבות, חרבות של להילחם איתו, לדבר אליו לא יפה, להשפיל אותו, לגדף אותו. סליחה על המילה, אבל אחסו לו את הנשמה. אותו ילד הזה אנחנו זקוקים לתת לו את הרפואה. אם אנחנו הורים, אם אנחנו מורים, אם אנחנו חלק מהקהילה והחברה, חייבים לקחת במרכאות, סליחה שאני אומר את זה, את הפרא אדם ולעטוף אותם. תזכרו, אין ילד שנולד פרא אדם, מישהו עשה אותו ככה, והמקום שלנו זה לתקן אותו. כי אין הדבר תלוי אלא בי. יש בי את היכולות ואת הכוחות לעזור לאותו פרא אדם לצאת ולחזור להיות אדם שלב וטוב ואהוב בחברה, וזו עבודה קשה, אבל בסוף היא שווה. ותזכרו שאם אתם תעשו את זה, אתם מצילים עולם של טוב ובואו, ואתם הופכים להיות להבדיל כמו הקדוש ברוך הוא, שאתם עוזרים לאותו יהודי ואתם בונים עולם חדש, אתם לוקחים את הטוב ובואו הזה שנוצר בו, את הפרא, ואתם בונים מזה עולם חדש של יהודי, ויכול להיות שכל הדורות שיבואו אחריו בזכות הדבר הטוב הזה יהיו זקופים לכם. אז אם אתם רואים ילד כזה שהוא פרא אדם, תזכרו, הוא לא פרא אדם, הוא לא רע, הוא זקוק לרפואה, והרפואה יש לכם יכולת לרפא אותו ולהעניק לו את הטוב, אז תעשו את זה.